הביא את הפירון, התחילה מהזבל, בלי אף נקודה לזכותה, בלי כסף, בלי שם, בלי אבא, בלי זוהר, היא הייתה נערה שחיכתה לתורה. היא צמחה מלמטה, בלי כישרון יוצא דופן או מראה מסובב ראשים. היא האנדרדוג האולטימטיבית, שכבשה את ליבו של הקהל בזכות העממיות והקריזמה שלה. אני ואתם שייכים לאותו מעמד, חוויתי רעב השמלה וניצול בממצא. אם נשים לרגע בצד את המיקום, הזמן וההקשר הפוליטי של המחזמר, אביטה הוא בעצם עונה קלאסית של כוכב נולד. ביטלמן, תן לי אותה במתח. שירי מימון אמנם לא זכתה בעונה הראשונה. נינת! אבל 12 שנה אחרי אותו גמר, היא מקבלת את המקום הראשון על במת התיאטרון הלאומי. אז אביטה, אבה דוארטה, כל מה שהניע אותה זה היה רעב להכרה, להצלחה, וגם אני הייתי צעירה, והיה בי רעב לעמוד על במה ולקבל הכרה, ולקבל חיבוק וחום ואהבה, זה משהו שמאוד מאוד רציתי. והדבר השני שאני מאוד מחוברת אליה זה האסרטיביות שלה. אהבתי את העוצמה שלה, ראיתי נאומים שלה, זה לא נתפס, היא עמדה מול מאות אלפי אנשים והיא צועקת והקהל נוהר אחריה. אז שימותו כל הקנאים, פוליטיקאים הם פשוט בדיחה, ומה זה קומץ של 20 טיפשים מול מיליונים שסוגדים לך, קוראים בשמך. יש אחד ויחיד שמבין מצוקות פועלים, הוא חולם על שוויון, הוא רואה איך כולכם לא סובלים. הוא אומר, הוא שומע, הוא זוכר מה הוא יודע, הוא זה שהציל את נפשי. הפועלים, הקצבים, העובדים בנמל, בחוות הבקר, במפעלים ועל פסי הייצור, האנשים האלה יש להם אמביציות, דעות, השקפות, בקרוב מאוד יהיו להם. הלו, וואנוס איירס, באתי, הבאתי לך שפע של דברים טובים, קצת חוצפה, הבאתי קצת חוצפה, הבאתי קצת חוצפה.